עכשיו נעבור לתרופות. לעשות את המנה הזאת בשעה זה די קשה. ובכל זאת, אני מאמין שזה יצליח, כמו בחתונה. ואני... מוכן. טוב. כמון, טחינה עם צנוברים בצד. תראה, יש כמה דברים מאוד חכמים במנה הזאת. מושיק, אני אוהב אותך. לקחת ראש ולבשל אותו בשעה, ועדיין שהוא יהיה אכיל. הוא לא כזה אכיל, נכון? וואי. המקור הוא שאתה עושה בדבר הזה ככה, זה פירורים. וזה פח. זה כמו זה, בשר מאוד בעייתי.